משה מטיילים לקצה העולם. יש בילוז מלא לא משעמם, מלאכת שהוא מהמם. צריכה לשמרטף, לשחק, ללטף עיניים. כמו 16, הכל כזה מקצה ובדובדבנים. כמו 16, תודה לאל שהשרירים עובדים. עוד לביאה כבר בת 60, צוחקת על הגיל שלי. אני זאת יעל ומשה שהוא שואל לאן. בוא נשען באוהל במדבר, נלך ונטפס על הר. משה מתלהב ורוכש לו ציוד יקר. כמו 16, הכל כזה מקצפת ודובדבנים. כמו 16, תודה לאל שהשרירים עובדים. יש לנו מנהג ארוחה חודשית, זה רק למשפחה רגילית. יעל במטבח מבשלת מנה שמרית. כמו 16, הכל כזה מקצפת ודובדבנים. כמו 16, תודה לאל